שלום, צהריים טובים. אנחנו בסמיכות לשנת מעשר אני, בהמשך לדברים שדיבר הרב יצחק בבית הכללי של הלכות צדקה, אנחנו עכשיו נעסוק יותר מההיבט של נתינת מעשר אני, וגם ניגע בצורה, רק בנגיעה, בנושא שעסק בו קצת רב אבא ראשי של ירושלים, הרב הרי שטרן. ואולי נקדים ונאמר שרב קוק בהקדמה לספר עץ הדר על התרוקים המורכבים, אומר שמצוות ארבעת המינים היא מצווה מצרנית, מצרנית הכוונה גבולית בין מצוות של בגוף ששייכים גם בחוץ לארץ, שייכות גם בחוץ לארץ, לבין מצוות התלויות בארץ. כלומר, חובת ארבעת המינים מצד שני, אחד זה נוהג בכל מקום בעולם, מאידך, כמו שהרמב״ם כותב במורה נבוכים, כל כולה שייכת למינים שמתאימים לארץ ישראל בזמן חג הסוכות. אז אולי בהשאלה אפשר להגיד שמצוות מעשר אני היא מצווה מצרנית בין מצוות צדקה רגילה לבין מצוות התלויות בארץ הרגילות. היא גם מצווה התלויה בארץ, ומצד שני, יש בה יותר משאר מתנות עניים השוואה למצוות צדקה. והמקור הראשון שלפניכם, סוגיה שעסק בה הרבה הרב שטרן, אנחנו רק נתחיל ממנה. הגמרא מספרת שלוי זרע בקשר ולא באו עניים לקחת את הלקט שנשאר, שנפל. ואז הוא שאל את רב ששת מה לעשות. אז רב ששת אמר לו, כתוב לעני ולגר תעזוב אותם במתנות עניים. ומכיוון שכתוב תעזוב אותם, אם אין עניים, אז אתה יכול לקחת את מה שנשאר. האם אתה לא חייב להשאיר מראש? זה סוגיה אחרת. אבל בוודאי, שאם השארת ולא באו עניים, זה ולכול העלמה, קיימת כבר את המצווה ואתה יכול לקחת לעצמך את זה. ואז שואלת שם הגמרא, על סמך מה אומר רב ששת את החידוש הזה? הרי אנחנו למדנו, שאם אדם עשה גורן והפריש תרומה גדולה בגורן, לא באו עניים לגורן, הוא חייב לדאוג להוביל את זה לעניים בעיר. לא אומר, לא באו כהנים, אני לוקח את זה לעצמי. או אפילו, מכיוון שזה קדושת תרומה, אולי אני אמכור את זה לכהנים אחרים ויקח את הכסף. לא. הוא צריך לדאוג שהתרומה תגיע לכהנים. סוחר פרה ומביאה מפני הפסד תרומה. אומרת הגמרא, בהתחלה הגמרא רוצה לתרץ, שבתרומה יש, מכיוון שהתרומה היא, אי אפשר שלא להפריש תרומה. וממילא הוא חייב להפריש. הוא לא יכול להגיד, טוב, לא באו כהנים, אני לא אפריש, כי אסור לאכול טבל. וברגע שהוא מפריש, הוא גם לא יכול לאכול תרומה. לכן כבר נהיה פה מתנות כהונה בעל כורחו. אומרת הגמרא, אני הוכיח לך, מזרוע לחיים וקיבה, שכידוע, הבהמה היא לא טבל אם אדם לא יפריש זרוע לחיים וקיבה. ולמרות הכל, גם בזרוע לחיים וקיבה, כתוב במפורש, שאם אדם לא מוצא כהנים לידו, אז מעלה אותם בדמים, הכוונה עושה הערכה, שמעות, כמה שווים הזרוע לחיים וקיבה, אוכל את הזרוע לחיים וקיבה, ונותן את הכסף לכהנים. ומבינה הגמרא, כן, מוכיחה מפה הגמרא, שהוא לא יכול להגיד, טוב, אם אין כהנים, אני אוכל את הזרוע לחיים וקיבה, ופה אין טענה של טבל, זה לא טבל.
זה חולין לגמרי לזרוע לחיים וקבע. זה רק ממון כהנים. אומרת הגמרא, ופה באה הגמרא לחלוקה העקרונית, שאני מתנות כהונה דנתינה כתיבה בה. מחדשת הגמרא יסוד, שאיפה שכתוב את המילה לתת, אז יש לך אחריות שזה יגיע ליעד. איפה שכתוב עזיבה, להניב ולגר תעזב אותם, אז אם עזבת ולא באו העניים, אז ברור שזה שלך, ואולי לפי חלק מהראשונים, וכבר עסקו בזה קודם, במקום שאין עניים, אפילו אין לך חובה להשאיר. זה כבר הסוגיה שפתח בה, נפתח בה המושב הקודם. אבל במעשר עני, אני כבר מדלג ישר למעשר עני, במעשר עני ברור שזה גם וגם, ולכן זה מצווה מצרנית. פעם אחת כתוב, יש בפרשת כי תבוא ובפרשת ראה. פעם אחת כתוב, ונתת ללוי, לגר ויתום ולאלמנה, ופעם אחת כתוב, לשון הנחה. אמנם זה דומה, עזיבה, לא כתוב עזיבה, אבל כתוב להניח, והנחתה בישריך. ואז הגמרא מחלקת, במקום אחר, שיש הבדל בין, גמרא בחולין, יש הבדל בין מעשר עני בגורן למעשר עני בבית. מעשר עני בבית יש חובה לתת, במעשר עני בגורן, לא שאתה יכול לקחת, אלא אתה, כאשר זה בגורן, אתה לא מצווה לתת, אלא העני לוקח, ואתה אין לך זכות לאיזה עני לתת. לעומת זאת, כשזה מגיע לבית, יש לך זכות לאיזה עני לתת. אני אשוב, יש כל מיני פרטים בדבר הזה, אבל זה בגדול, יש חלוקה בין גורן לבין בית, בין מעשר עני בגורן למעשר עני בבית. לכן, כשהמעשר עני בגורן, זה ממש דומה למתנות עניים הרגילות, למצוות התלויות בארץ הרגילות, או יותר נכון למתנות עניים הרגילות של עזיבה, אבל פתאום כשזה מגיע לבית, זה יותר דומה למה? למצוות צדקה שיש חובה, שאתה זכאי, רשאי, לתת לאיזה עני שאתה רוצה. זה הקדמה של בעקבות הגמרא הזאת, אבל פה נשאלת השאלה, כשהגמרא באה ואומרת שבמתנות כהונה, אני לא מדבר על תרומה, תרומה ודאי שאתה לא יכול לאכול, אבל זרוע לחיים וקבע. האם כשהגמרא אומרת, אם אין שם כהן מעלה אותן בדמים, פשט הגמרא, שאם אין כהן, כן, לתת לו את המתנות, כמו שרשי אומר, אני בסוף מקור 2, אם אין שם כהן לתת לו את המתנות, אז אתה עושה את הערכה כמה זה שווה, משאיר את הכסף בצד, יגיע הכהן, תיתן לו. משמע, שיש כהן, זה פשט הגמרא, ודאי שצריך לתת לכהנים את הזרוע לחיים וקבע. וזאת ההבנה שבאמת מבין המהר"י קורקוס. המהר"י קורקוס נשאל על מנהג, הוא כותב, על מה שנהגו בקצת מקומות בארץ ישראל, איש אשר ישחט שור או כבש, או עז מוכרו לזרים במתנותיו, ואחר כך נותן לכהן פרוטה בעד המתנות, והכהן לוקח ומתרצה, האם קיים בכך מצוות מתנות כהונה, דמה לי הן מה לדמיהם או לא? זאת אומרת, הוא שואל שאלה ראשונה, האם אני יכול באמת להחליט שאני, נכון, אני חייב לתת לכהן, זה לא כמו מתנות עניים, זה לא כמו לקט שיחה ופאה, אבל אני מחליט מראש, מכיוון שזה חולין, אז אני מחליט מראש שאני נותן לו כסף. האם זה תלוי בי או לא? אז אומר המאור המהר"י קורקוס, כן? אומר המהר"י קורקוס, תשובה, גרסינה בפרק זרוע המית אל הרמב"ם בפרק דת מלכות בקורים, מקום שאין שם כהן מעלה אותם בדמים ואוכלן מפני הפסד כהן, דוק מינה, תעמד אין שם כהן, משום אחי מעלה אותם בדמים, יש שם כהן הן ולא דמיהם, ודווקא מעלה אותם בדמים, כלומר לשום אותם בשוויים, דלשון מעלה אותם בדמים, בכל דוכתא אחי משמע. זאת אומרת ברור, יש פה שתי בעיות, א', שאותם אנשים שנהגו בארץ ישראל בזמן המהר"י קורקוס,
שני דברים הם טעו, לדעת המאגיר קורקוס. א', הם החליטו שמראש נותנים כסף לכהן, ב', הם החליטו שמספיק לו פרוטה. גם אם זה שווה און גדול, הם מחליטים ונותנים פרוטה. אומר הקורקוס, אין דבר כזה. א', אתם צריכים לתת להם את הזרוע לחיים וקבע בעצמם. אם אין כהן, זה משהו אחר. אבל אם יש כהן, תנו להם את הזרוע לחיים וקבע. וגם צריך לעשות הערכה אמיתית, שווה ריאלי של הבשר. ומי שעושה את הדבר הזה, הוא לא קיים מצוות מתנות כהונה, מכיוון שהוא נתן להם סתם כסף. ואולי באיזו מידה הוא קצת גם גזל, כי הוא נתן להם לא שווה ערך אמיתי. לעומת זאת, הרדב"ז במקור מספר 4 חולק על היסוד הזה, והרדב"ז קובע שמוטל עליי לקיים את המנהג. לא ברור בניסוח הזה האם זה לשון בדיעבד, כי ברור שהלשון הזאת היא לשון דיעבדית, אבל מאידך הרדב"ז מאוד נחרץ וכותב ואומר, דסמכו עליהם על בעל הלכות, על בהג שכתב, והניח על הכהן למשקל בשרה, חילופי מתנות הרשות בידו. עד כאן לשונו, ומינה נמי, דהניח עליה למשקל דמי ורשות בידו, דמליהן, מלי דמיהן. אומר הרדב"ז, הבהג כותב שאפשר לתת לכהן בשר אחר, אז אם אפשר לתת כמובן בשר אחר, אז גם אפשר לתת לו כסף, כמובן, אם הוא מסכים. וממילא קיימתי מצוות מתנות כהונה. מחדר שרדב"ז, דבר נוסף, ומינה נמי דהניחא לי למשקל פחות, כדי שיהיה רגיל אצלו הרשות בידו. זאת אומרת, אם לכהן יש, הוא יודע שאם יבואו, אם הוא יסכים להוריד את המחיר, אז יותר ייתנו לו זרע לחיים וקיבה בכסף, בשווה כסף, במקום את הבשר עצמו, ויתנו לו, אמנם לא בשווה ערך האמיתי, אבל בסוף יהיה לו כסף ביד, אז אם הוא מעדיף, אז זה מותר, זאת שיטת הרדב"ז. כמובן שפשט השולחן ערוך בהלכות מתנות כהונה, ביורה דעה בסימן סמך אלף, יותר נראה כדעת המארי קורקוס, כי הוא לא כותב את החילוקים של הרדב"ז, הוא כותב את לשון הגמרא, ומתוך הניסוח זה כמעט ברור שזה דעתו, אם אין שם כהן, ישום המתנות בדמים ואוכלם ונותן את דמים לכהן. זה ברור שהוא חולק על שיטת הרדב"ז שלגבי שווי המתנות, כי הוא תב ישיב אותם בדמים, וממילא ברור גם שגם הלשון וגם הכיוון של השולחן ערוך שמתנות כהונה של זרוע וחיים וקיבה, למרות שהם לא תבל, אתה חייב לתת דווקא את הבשר. ובאמת זה מה שכותב הפרי חדש. הפרי חדש בזמנו, גם הוא היה רב בירושלים, רב של ירושלים, אבל הוא כותב שלמרות שהמנהג הזה היה קיים, הוא בניגוד לרדב"ז שכתב שמוטל עליי לקיים המנהג, הלוואי שאת המנהג הזה נבטל. הוא מביא את הלשון הזאת והוא כותב, וכל זה הוא מנהג משובש וראוי לבטלו. זאת אומרת, אומר הפרי חדש, אולי נקרא את לשונו, העידנה לעולם שמים אותם בדמים ונותנים הדמים לכהנים, והכהן מתרצה בעל כורחו כדי שיהיו רגילים לתן לו המתנות. זאת אומרת, בזמן הפרי חדש, משמע שלא נתנו לו פרוטה, נתנו לכהנים שווה ערך, אבל הכריחו אותו לקבל כסף. אומר הפרי חדש, גם זה לא בסדר, וראוי לבטלו, וזה בעקבות הפרי חדש, החידה, ממשיך הלאה, יש פה איזה תיאורים של מנהג, החידה מעיד בלשונה המליצית, אין היום, בעיר עוז לנו, ציון, קריאת מועדנו, זה ירושלים, תיבנה ותיכונן, ובעיר הקודש חברון תיבנה ותיכונן, נתבטא על המנהג הזה, הכוונה המנהג שלדעתו הוא שלילי, ועד רבה משתדלים לקנות גדיים כדי לקיים המצווה, וגם הדברים מופעים בכף החיים, ביורה דעה על הסימן הזה, זאת אומרת, ברור שהכיוון שמה, שאומנם אני יכול, התורה בניגוד למתנות עניים, מתנות כהונה של זרוע לחיים וקיבה, יש חובה לתת ממש את המתנות שזה יגיע לכהנים דווקא הבשר, ולא תחליף
של כסף. השאלה, מה קורה? בהיבט, אולי לא מה שדיבר הרב יצחק קודם, כי פה לא הולכים בהלכות צדקה גרדה, יש פה נושא של מתנות כהונה ולוויה. תרומה גדולה, מעשר ראשון ומעשר אני. אני לא אגע בנושא של תרומה גדולה, כי זה קצת יותר מורכב, כי בכל אופן הבעלים לא יכולים להשאיר את זה בכל מקרה אצלם. אני רוצה יודע, בכיוון שמדובר על שנת מעשר אני, הרעיון הזה אבל ודאי שייך גם במעשר ראשון. מה קורה שאדם באמת רוצה לתת? אבל זה מאוד מסובך לתת. יכול להיות שבסופו של דבר הרבה יבול לא יגיע ללוויים ולעניים, וגם לא תמיד לעניים יהיה מה לעשות עם זה. זה יכול להיות בשני מקרים קיצוניים. מקרים קיצוניים, הכוונה קיצוניים חיוביים, אבל קיצוניים. יש מצב שיש חקלאי, שיש לו כמויות גדולות של אוכל, של פירות. אם הוא יפריש, נניח מעשר אני, זה 9% מהיבול אחרי שיפרישו ממנו את התרומה גדולה ומעשר ראשון ותרומת מעשר, זה בסביבות 9% מסך כל היבול, זה 10% ממה שנשאר אחרי שמפרישים את המתנות, אבל זה מהפול הגדול זה 10%. זה בכל אופן, זה מדובר בכמויות עצומות מבחינה חקלאית. תיתן לעניים, אפילו לגבי צדקה, שהם יד עניים, לכולי עלמא זה מופיע בכמה מקומות שרבי עקיבא היה יד עניים, והוא יכול לזכות עבור העניים. אבל תיתן לגבי צדקה להתעסק עם זה. מי שלא סוחר, גם לא בטוח שהוא ירוויח, הוא רק יפסיד. וגם אם הוא, גם יהיה לו איזה רווח, אין הצר שווה בנזק המלך, זה הוצאות ענקיות. מצד שני, ראינו שהכיוון הכללי בהלכה, שאי אפשר לבוא ולהגיד, הטונה הזאתי או העשרה טון של המעשר אני, במקרה הטוב זה 10 טון, 10 טון הזה, אני אתן את זה לעניים כצדקה. לא, צריך לתת את הפירות. זה פשט הגמרא, וכמו שהבינו המעריק קורקוס והפרי חדש והחידה, ופשט השולחן ערוך, אז אי אפשר להימלט מלתת לכאורה את המתנות עצמם. אפשר להביא דוגמה קצה אחרת. אדם בגינה כותף כמה תפוחים. כמה זה מעשר אני מ5 תפוחים? מה זה חצי תפוח? כן, חצי תפוח. הוא ירוץ עכשיו אחרי אני עם חצי תפוח, והוא יגיד, אין, אני הפרשתי את המעשר אני, אפילו שקלתי מראש והכל מדויק. בעיקר שזה ידרוש ממנו להפריש בצורה מיוחדת. היום הרי אנחנו מפרישים על פי נוסח הפרשה. בנוסח הפרשה אני לא חותך את המעשר אני מראש, אני קורא לו שם ומשאיר אותו בפירות. אז אם זה טבל ודאי, אני חייב לתת. גם מעשר ראשון חייבים לתת. אז אני ארוץ אחרי לוי עם חצי תפוח. בגלל הנושא הזה, הגמרא, המשנה במסכת גיטין, מתייחסת לסוגיה הזאת, לסוגיה המעשית הזאת, אבל תכף נראה שלכאורה המשנה לא רק דואגת איך החקלאי או האדם הפרטי בגינה הפרטית יקיים את יכולת, יוכל לקיים את מצוות נתינת המתנות כהלכתה, אלא שיש פה גם איזה יסוד של כסף שקצת קשור למה שהרב יצחק הזכיר. המשנה אומרת, המלווה מאות את הכהן ואת הלוי ואת העני להיות מפריש עליהן מחלקן, מפריש עליהן בחזקן שהן קיימים, ואינו חושש שממת הכהן או הלוי או הישיר העני. המשנה מתייחסת, כל הסוגיה שם, המשניות שם מתייחסות לנושא של חזקות, חזקת חיים. אבל תוך כדי אנחנו לומדים שיש תקנת הלוואה מראש שנותנים כסף לכהן או ללוי או לעניים, ואומרים להם כל פעם שנפריש תרומות ומעשרות, במקום לתת לכם את הפירות, זה מתקזז מההלוואה. או, הגענו לפתרון, לכאורה, אבל הגמרא מיד שואלת, רגע, ואף על גב דלא עתו לידי, מניחה הגמרא את הנחת היסוד, שבאמת זה הראיה, באופן פשוט גם לדברי המארי קורקוס ובעקבותיו, אותם אחרונים, שברור שאם אתה רוצה
לתת כסף ללוי ולעני, אתה חייב קודם שהמתנות יהיו בבעלותם. גם אם זה לא פיזית אצלם, יש מושג כזה שאדם מקנה, כמו שראינו עם רבן גמליאל וזקנים שהיו בספינה, והוא יקנה את המתנות, לפי חלק מהראשונים הוא רק יקנה להם, לפי חלק הוא גם יפריש. בכל אופן, הוא יקנה להם בקניין חצר, ליד רבי עקיבא, לכל התנאים שהיו איתו. זאת אומרת, ברגע שיש העברת בעלות, זה נקרא נתינה. זה הנחת היסוד של הגמרא. של אותה גמרא עם רבן גמליאל. אבל פה הגמרא שואלת, אפילו העברת בעלות לא הייתה. אף אגב לדעת הוא לא יודע, מה סתנתת הלוואה מראש, ואמרת להם זהו, קחו כסף, כל פעם שאני מפריש תרומות ומעשרות, בגינה, את החצי תפוח, אני לא צריך לתת לכם. אני אוכל אותו, יורד מהלוואה. או לחילופין, אני חקלאי גדול, נתתי לכם שווה ערך של מעשר אני, שזה טונות, שווה ערך של טונות, שווה ערך שהגמרא תגיד שזה, כן, שמדובר על שער הזול, אבל בוודאי שאתה נותן איזשהו שווה ערך של כסף, וזה מתכזז לך מההלוואה. רגע, אבל לא נתת את הפירות, אז ממה מתכזז? סתם נתת כסף. עונה הגמרא שלושה תירוצים. אמר רב, במקרי הכהונה ולוויה, שמואל אומר, במזכה עליהם על ידי אחר, והוא לאמר, המני רבי יוסי, דאמר עשוי את שאינו זוכה כזוכה. התירוץ של שמואל זה התירוץ הכי פשוט מבחינה קניינית. כולנו מכירים את המתנה שלפעמים רוצים ללכת לאיזה בר מצווה בשבת, ולא רוצים לתת מתנה בשבת, אז נותנים, כי לדעת חלק מהפוסקים זה בעיה, לכתחילה נותנים מתנות בשבת, ודאי לא ספרים וכדומה, אוכל אפשר, אבל פה מדובר כן, אז אדם מזכה על ידי איזה מישהו את המתנה לאותו בר מצווה. יוצא שלמרות שהחפץ אצל הנותן עדיין, אבל כבר לפני שבת זה נהיה חפץ של חתן הבר מצווה. אז גם פה הוא מפריש תרומת ומעשרות, ומזכה ללוי או לעני את פירות המעשר, ואז זה נקרא שהוא קיים את מצוות נתינה. עכשיו הוא יכול להגיד לה, מכיוון שהוא הסכים מראש, שהוא יעביר לו את התמורה בכסף, זה אין בעיה, קיימתי מצוות נתינה מבחינה קניינית, העברת בעלות היא בעלות גמורה. זה התירוץ של שמואל. התירוץ הכי פשוט, אבל זה ברור שהוא הרבה יותר מסובך, כי זה אומר שכל פעם שאדם מפריש תרומות ומעשרות, הוא צריך לחפש מישהו לעשות דרכו הגבהה. זה לא פעם בבר מצווה, זה כל הזמן. ואם זה חקלאי, איך הוא יעשה? זה קניין חצר, כל פעם שהוא יפריש, כי הרי הוא לא יכול לעשות הקנייה מראש לכל השנה, כי זה דבר שלא בא לעולם. אז כל פעם יעשה קניין, זה מסובך. רב אומר, מכירי כהונה ולוויה. הפתרון של מכירי כהונה ולוויה, הוא פתרון ששנוי במחלוקת איך הוא עובד. רש"י מסביר ש... רש"י מסביר, לא הבאתי את זה במקור שלפניכם, במקור מספר 14, כן, אומר שם רש"י, שמדובר שהוא קבוע נותן לאותם אנשים שהם מכיריו ואוהביו, ומכיוון שהוא רגיל לתת להם, אז כל, אני קורא את בהמשך רש"י קו, ולכך כיוון דמילתא דפשיטא דלדידויה יבלעו, ברור לכולם שהוא נותן לאותם אנשים, ברור לכל הכהנים או לכל הלווים או לכל העניים לכאורה, אז אסחי להושאר כהני הדעתיו ואבו כמן דמתו לידיו דעני. אומר רש"י, לפחות לגבי כהנים ולווים זה מאוד מובן, שכל הכהנים והלווים יודעים שהבעל הבית הזה לא ייתן לנו, כי הוא נותן לחבר שלו הכהן, אז הם מתייאשים מלקבל ממנו, ומכיוון שהמתנות כהונה ולוויה, התרומה והמעשר ראשון שייך לאותו שבט, וכולם מתייאשו, אז נשאר אדם היחיד בכל השבט, שזה מגיע אליו, ומכיוון שאותו מכר, ולכן הוא זוכה בזה, אותו לוי שהוא מכיר של אותו מפריש, של אותו חקלאי, של אותו בעל גינה. אבל
תוספות במסכת בבא בתרא, אני מדלג למקור 16, תוספות מסבירים שהיסוד הוא, וככה משמע בעוד ראשונים, היסוד הוא שאדם שצריך לתת מעשרות, הוא חייב הרי לתת את זה. זה לא שלו. זה של הכהנים, של הלוויים. וממילא אם הוא חייב לתת, יש לו רק זכות למי לתת. כמו שאמרנו בבית, במעשר עני וגם בתרומה וגם במעשר ראשון, יש לו זכות למי לתת, זה נקרא טובת הנאה. טובת הנאה היא אמנם שווי ממוני, אבל שווי מן המועט. בדבר שהשווי הממוני שלו מועט, לא צריך לעשות מעשה קניין. ברגע שאני מתחייב לתת לך, זה כמו קניין, זה קניין. התחייבות במתנה מועטת, מכיוון שאדם אסור לו לחזור, אסור לו לחזור, אם הוא יתחייב לתת מתנה מועטת, זה לא רק, אדם לא חוזר, זה לא רק מי שפרה, אלא אדם לא חוזר ממתנה מועטת, מכיוון שאדם לא חוזר, זה נחשב כמו קניין. מה זה כמו קניין הזה? זה קניין גמור? אז רבנו יונה מסביר שזה לא קניין גמור, אלא רבנו יונה כותב במקור מספר 17, הוא כותב את זה על זרוע לחיים וקיבה, ששם זה מופיע בגמרא בבבא בתרא, שמכירי כהונה זה תקנה. זאת אומרת, העובדה שאדם מתחייב לא יכול לחזור, מכיוון שהוא לא יכול לחזור בו, אז אני אומר, עשו את שאינו זוכה כזוכה. הוא מחבר את התירוץ השלישי של הגמרא בגיטין, עם התירוץ הראשון של הגמרא בגיטין, הוא מחבר את המקרה לכהונה הלוויה, יחד עם העיקרון של עשו את שאינו זוכה כזוכה. כלומר, לפי רבנו יונה, התחייבות לתת דבר שהשווי שלו הוא מועט, כמו אפילו שהוא נותן טונות של פירות, אבל זה לא שלו. המעשר ראשון לא שלו, והמעשר אני לא שלו. וממילא זה התחייב, רק מה? יש לו טובת הנאה למי לתת. השווי של הטובת הנאה למי לתת הוא שווי מועט. והשווי המועט הזה, ברגע שהוא התחייב עליו, חזל תקנו שזה כמו מעשה קניין. יכול להיות שאפשר גם להכניס את היסוד שחזל העמידו דבריהם על דין תורה שמאות קונות. ולא צריך לעשות שום מעשה קניין. על כל פנים, היסוד של תוספות ושל רבנו יונה, שהתחייבות, וזה היסוד שפחות או יותר בבית האוצר, שאדם מתחייב לתת את הפירות שהוא מפריש, את פירות המעשר ללוי שדרך בית האוצר, וגם לעניים כאשר יש גוף של ועד צדקה שסמוך לבית האוצר, והוועד צדקה הזה הוא יד עניים, ואדם שמתחייב לתת לעניים דרך ועד הצדקה, אז הוא מתחייב קבוע לתת לאותו ועד צדקה. כמובן, ההתחייבות יכולה להיות זמנית. הרב אליהו זצ"ל אמר לנו שזה טוב שההתחייבות היא כל פעם מתחדשת כל שנה, כי אז אתה בעצם לא... מה שהזכיר הרב שטרן, שאנשים רוצים להתנתק מההתחייבות הזו, מלהיות עניים. אבל בעצם היסוד הוא שברגע שאדם מתחייב, אז זוכים בזה הלוויים או העניים במעשר עני. ואם הם זכו בפירות, אז כאשר אדם נתן הלוואה מראש, והלוויים זכו, והעניים, והלוויים זוכים בפירות, אז ממילא, זה נקרא שהוא קיים מצוות נתינה, הוא נתן את הפירות. העיקרון הזה הוא לא רק תקנה לחקלאי איך לתת. יש ריטווה שכותב, אמנם הריטווה כותב את זה בהסבר השלישי בגמרא, שעשו את זה אינו זוכה כזוכה, אבל הריטווה כותב, תקנה התקינו כדי לפתוח להם את הדלת שעלבו להם בעלי בתים. גם אם נסביר שהריטווה כתב את זה רק על הדעה השלישית, אבל ברור שאפשר להגיד את זה על פי כל התירוצים בגמרא. יש פה תקנה שחזל ראו צורך
שאין לעניים מה לעשות עם טונות של פירות של חקלאי, ואין לעניים מה לעשות עם חצי תפוח. ומכיוון שהחקלאות בעידן המודרני היא חקלאות בהיקפים ענקיים, היא ריכוזית, ובעלי הגינה הם גם לא דומים לחקלאים של אז, כי הם הרבה יותר קטנים מהחקלאים של פעם, יוצא שצורת ההפרשה הרגילה היא לתת לעניים או כמות לא מעשי מבחינתם, או כמות חצאי פירות, זה לא מעשי. יש פה תקנה לא רק שיהיה להם יכולת לקבל את המתנות בצורה המכובדת, זה לא מצד הצורה המכובדת, מצד הצורה היעילה גם. בצורה היעילה התועלת פה, ולכן פה חזל, מצד אחד, חזל רצו שנקיים מצוות נתינה כפשוטה, שהפירות יגיעו לבעלות הלוויים והעניים. השאלה, ובזה אני אסיים, האם יש מכר לעני? וזה מה ששואל הירושלמי. האם יש מכר לעני? הרב שטרן הזכיר את זה קודם, את הדעה שכהנים הם מיוחסים, רוצים להיות בזה תמיד, ולוויים הם רוצים להיות מיוחסים, אז תמיד הם אומרים שלהיות עני זה לא ייחוס. אז זה לא ייחוס, אבל מה הירושלמי אומר וכי יש מכר לעני? מתוך דברי הירושלמי משמע שאין מושג כזה מכירי עניים. אבל הרמב״ם, אני חוזר למקור במסקור מספר 12, הוא כותב, כיצד מפריש אליהם, מפריש תרומה ומעשר ראשון ומעשר שני מפירותיו ומזכה בהן על ידי אחר לאותו כהן או הלוי או העני שילבום. צריך להיות מעשר עני. צריך להיות מעשר עני פה, כן? ואם היו רגילים ליטול ממנו והוא רגיל שלא ייתן אלא להן, אינו צריך לזכות לילדה אחר. ואחר שמפריש, מחשב כמה שווה זה שיפריש ומנקה מן המלווה עד שיפרע כל חובו. יוצא שהרמב״ם מכניס גם את מכירי העניים, הרמב״ם לא ישמיט את היסוד, הוא כותב על כולם, זאת אומרת, אצל הרמב״ם יש מכירי העניים, אז באמת איך זה עובד? אז האחרונים מסבירים, או שזה מחלוקת בבלי וירושלמי, ושהירושלמי סובר שיש מכר, אין מכר לעני, אבל הבבלי חולק, או שהתלמוד הבבלי מדבר על מציאות של מעשר עני שמתחלק בבית, ומעשר עני שמתחלק בבית, יש לי טובת הנאה, נכון? העניים הם זה לא ייחוס להיות עני, אבל ברגע שאני התחייבתי לו, אמנם לזמן מסוים, התחייבתי לתת לו, כל פעם שהוא הגיע אליי הביתה, הוא ידע שהוא מקבל את המעשר שלי, כי יש לי זכות למי לתת. לעומת זאת, הירושלמי דיבר על מעשר עני שבגורן. בגורן אין לי זכות לאיזה עני לתת, אז אין לי טובת הנאה. על זה התכוון הירושלמי אין מכר לעני. הוא דיבר על מציאות אחרת. בכל אופן, ברור שכאשר אדם היום יש לו מעשר עני, שהוא מפריש, בפשטות, זה סוג של מעשר עני שבבית, כי זה כבר נכנס באיזושהי צורה לבעלותי, אנחנו לא מפרישים בשטח בדרך כלל, בתי אריזה, וגם בוודאי בבתים הפרטיים, זה מעשר עני שבבית, ולכן בית האוצר כן יכול לעשות את היסוד הזה גם במעשר עני, והדבר הזה, ברוך השם, מצליח, מדובר פה בסכומים גדולים, דרך התקנה הזאתי, שנותנים הלוואה מראש, ואדם כל פעם שהוא מפריש תרומות ומעשרות אוטומטית, העניים זוכים בזה דרך הוועד צדקה של בית האוצר, ההלוואה שזה דמי המנוי השנתיים מתכזזת להם כל פעם, ובסופו של דבר העניים יצאו נרווחים, מורווחים, וגם האנשים מקיימים את מצוות המתנות בכל השנים במעשר ראשון, ובשנת מעשר עני, בשנות מעשר עני הם מקיימים את מצוות נתינת מעשר עני, שבעזרת השם נזכה שיקיים ההבטחה כי אפס כי לא יהיה בך אביון, בעזרת השם כל טוב.